זה הבית של סבתא סימי. זאת הכורסה של סבתא סימי. זאת סבתא שלי. סבתא סימי. זה סרט על סבתא סימי. סבתא סימי נולדה בשנת 1935 בעיר טיזנית הנמצאת בדרום מרוקו, למרות שאת תאריך הלידה המדויק היא לא ממש יודעת. נגיד באפריל. סבתא סימי נולדה להורים חיים וכוכבה, שביחד איתה הביאו לעולם עוד 7 אחים ואחיות. לא, יותר, רגע. 6 בנים ו4 בנות, 10. את בטוחה סבתא? כן, 10. בשנת 1953 עלתה סבתא סימי עם משפחתה לארץ ישראל. זה היה חודש אוקטובר. לקחו אותנו לשער עליה סנט לוקס. היה מאוד קשה בשער עליה. ולא היה אוכל, הולכים להביא אותו ברוח, בגשם, מזרונים, היה מוזנח. בנוסף לקשיים במחנה העלייה, נחשפה סבתא סימי לישראל אחרת ממה שהיא תיארה. לא חשבנו על הישראלי ככה, חשבנו לא יהיה פרוטקציה. אנחנו הולכים לשכת עבודה, אומרים לנו מאיפה אתם. אנחנו אומרים אתם ממרוקו, תצאו בחוצה. תור של הפולנים, אמרו להם מה אתם, מאיפה באתם אתם. אנחנו באנו מפולניה. תיכנסו בבקשה. 3 ימים אחרי שהגיעה לארץ ישראל, שהיא רק בת 19, הכירה סבתא סימי את בעלה למשך 50 שנה, סבא אליהו. פחות משנה אחרי שהכירו, בשנת 1954, סבתא סימי וסבא אליהו התחתנו ועברו לגור בפרדס חנה. השניים הקימו משפחה גדולה בארץ ישראל. שנט הבכורה נולדה בשנת 55, כוכבה בשנת 57, רחל בשנת 59, תמי וחיים התאומים נולדו בשנת 62, רונית בשנת 66 וגלית בשנת 74. באופן מדהים, למרות העוני והקושי הרב של עולים חדשים במדינה צעירה, הצליחו השניים לגדל 7 ילדים. השיבנים כל פעם עובדים, עושים קצת כסף בצד, כולם בלוקים. מתחילים בחדר אחד, ממשיכים לחדר השנייה. גמרו חדר השנייה, מתחילים במטבח. מרפסת הייתה לנו, השאלו אותה חדר ישנה. המורשת של סבתא סימי היא עצומה. יש לה 7 ילדים, 21 נכדים ו8 נינים. בזכותה, אנחנו כולנו כאן היום רוצים להגיד תודה. סבתא סימי, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. תודה, מזל טוב. אמא היקרה, מזל טוב. מזל טוב סבתא על 120. סבתא סימי היקרה, המון מזל טוב עד 120. סבתא סימי אהובה, מזל טוב. מזל טוב, בריאות ואריכות ימים. אמא להם הולדת שמח, המון מזל טוב, נשמה שלי, חיים שלי. סבתא סימי היקרה, מזל טוב ליום הולדת 80. אני אוהב אותך, הכי בעולם, את סבתא הכי מתוקה בעולם. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיי שמחה ומאושרת. תישארי כמו שאת, הסבתא הכי מיוחדת שיש. אישה מדהימה, חכמה, טובה. מאחל לך חיים ארוכים, הרבה בריאות. ובריאות ואריכות ימים, ורק טוב שתשמעי ותדעי. רק בריאות, ועוד בריאות, ועוד בריאות, ונחת מהילדים. אני אוהב אותך, אוהבת אותך הכי בעולם. חולה עלייך, אוהבים אותך אלון, אריאל ואזמרלדה. מתה עלייך, המון נשיקות והרבה אהבה. אוהבת אותך עד סוף העולם, מתה עלייך. אני אוהבת אותך המון, ואני מאחלת לך המון שנים של אושר ובריאות והצלחה לכל מה שתעשי. אוהבים אותך כל המשפחה וגם אני נראה. והכי חשוב זה שתישארי הסבתא הכי טובה שבעולם. מזל טוב סבתא סימי! מזל טוב. בוא נעשה חיים ביום הולדת.